הגענו לפרופסור ברטוב ב-2007, אחרי שהיינו 4 שנים בטיפולי פוריות. הייתי מאוד צעירה, ובאיזשהו שלב הרגשתי שהטיפולי פוריות לא מביאים אותנו לשום מקום. ידענו שמדובר בבעיית זרע, ובטיפולים הסטנדרטיים, למרות שיודעים שיש בעיית זרע, הטיפול הוא נטו על האישה. ואז התחלתי לחקור באינטרנט מה יש לבעיות זרע, כאילו לא יכול להיות שיש בעיית זרע ומטפלים באישה רק. השיטה היא להסתכל על תאי הזרע במיקרוסקופ בהגדלה מאוד גדולה, שמאפשרת לנו לראות פרטים מאוד מאוד עדינים בתאי הזרע, ותחת ההגדלה הזאת לבחור את התאים עם המבנה הכי תקין, ואלה התאים שאחר כך מוזרקים לביציות. אנחנו ממיינים את התאים הטובים, בעלי המורפולוגיה התקינה, בעיקר הגרעין, כי הגרעין מכיל את החומר התורשתי, ואנחנו מכפילים את שיעור הריונות ומצמצמים את שיעור ההפלות בצורה כזאת, פשוט על ידי בחירת תאי זרע שהם תקינים מבחינת המבנה שלהם. באותו היום של שאיבת הביציות של האישה, הגבר בעצם מביא לפה דוגמה של זרע, ואנחנו עם הדוגמה הזאת נכנסים למיקרוסקופ בהגדלה גדולה, ומתחילים לאסוף בסבלנות את התאים הטובים במשך כמה שעות. בעצם הגבר לוקח מפה צלחת שבה טיפות קטנות שבהן התאים הכי טובים שמצאנו עבורו, בדוגמה שלו, ואת הצלחת הזאת הוא לוקח ליחידת IVF. טיפול ראשון אחרי 4 שנים של כלום, נגמר בתאומות. תחושה שהם... לא, זה לא יתעכל לי שזה נכון, אבל המשכנו להאמין וכך, וזה היה מאוד מרגש. זה המקום היחיד שאני מכירה שמטפלים בבעיה. זאת אומרת, אם יש בעיה בזרע, מטפלים בזרע. בכל מקום אחר שאני פגשתי, טיפלו בי. ידעו שיש בעיה בזרע, התעלמו ממנה לגמרי, אמרו, אם זרע מצליח להפרות, אז הכל בסדר. ובעצם מה שאני מבינה היום זה שנחשו, זאת אומרת, הימרו על איזשהו זרע בלי שום אינדיקציה אמיתית שהוא טוב יותר מהשכן שלו, ופעם אחרי פעם זה לא מצליח. פרופסור ברטוב תמיד אומר שכשהוא התחיל לחקור את התחום, היה מקובל לחשוב ש-90% מבעיות הפוריות הם אצל האישה, ו-10% אצל הגבר. והוא חוקר את התחום מעל 40 שנה, היום ידוע ומקובל שבעיות הפוריות אצל הגבר הם לפחות 50%, אם לא 60% מהבעיות הפוריות. בשנים האחרונות רואים שאיכות הזרע של הגברים הולכת ויורדת. אנחנו קוראים לזה משבר הזרע בעולם המערבי. אנחנו חושבים שזה קשור אולי באורח החיים שלנו, שהוא נהיה פחות ופחות בריא. והדבר הזה הוא אחד הגורמים לזה שבעיות הפוריות אצל הגברים תופסות יותר ויותר מקום מתוך כלל בעיות הפוריות. היא ואשר, אחרי כמה שנים הם חזרו לילד נוסף, היינו צריכים לעשות כמה טיפולים, כי איכות הזרע בינתיים ירדה עוד, היינו צריכים לעשות עוד כמה טיפולים עד שהצלחנו, ואז נולד הבן שלהם חמוד. כשזוג מתקשר או שולח הודעה לספר שהם בהיריון או שכבר נולד הילד, זה הרגשה הכי מרוממת בעולם. זה ממש אנרגיה שדוחפת אותנו קדימה. התחושה שלנו זה שבלי המרפאה הזאת לא היו לנו ילדים. היו לנו ילדים, לא ילדים ביולוגיים, כי על הורות לא היינו מוותרים, אבל היו לנו ילדים לא ביולוגיים. המקום הזה זה המקום שנתן לנו את הילדים במתנה.